היא כל הזמן עובדת בקטנה. זה גמד או שזה פרק? אבל לא לוקחים. זה כתוב. הנה אנחנו עכשיו הולכים. איזה חמוד, הוא בשוק. יב, אני אחריו. יב, אני אחריו. אתה תעוף מזה בסוף, חבל. בשביל מה? לא, תגיד פה. תודה רבה חמור, היה תודה טוב? רבה, איש נחמד, תגיד לו שלום. תגיד שלום לחמור. עובד בבריכה. נכון. אתם המנויים? כן. כן, אתה מוכר.